אבא שלכם גבר? אז למה ברבים אומרים אבות ולא אבים? הרבה אנשים חושבים שהסיומת יים מעידה תמיד שהמין הדקדוקי הוא זכר, והסיומת אות מעידה תמיד שהמין הדקדוקי היא נקבה. לא נכון. זה כן נכון תמיד כשאנחנו מתארים משהו או כשאנחנו מדברים על עכשיו, על זמן הווה. למשל, דוגמאות בזכר. טוב, זכר, טובים. אדום, זכר, אדומים. אוכל, אוכלים. כותב, כותבים. בנקבה, אנחנו נגיד חמודה ברבים חמודות. אדומה, אדומות. אוכלת, אוכלות. כותבת, כותבות. פה זה נהדר. ים, זכר, אות, נקבה. אבל בשאר המקרים שבהם אנחנו לא מתארים או לא מדברים על עכשיו, על הווה, אין בהכרח קשר בין סיומת ים לזכר או סיומת אות לנקבה. דוגמות: אבא, אבות ולא אבים, אף על פי שהוא גבר, הוא זכר. אישה, הרבים נשים ולא נשות, אף על פי שאישה היא נקבה. חכו, יש עוד. זכר, לב אבל לבבות, שולחן אבל שולחנות, מקום אבל מקומות, שם אבל שמות. כן, כל זה זכר ועדיין הסיומת אות. עכשיו דוגמאות לנקבה: תאנה, נקבה. בכל זאת אומרים תאנים, באים. ביצה, ביצים. אבן, אבנים. קינה, קינים. קינה נקבה ועדיין אומרים קינים, באים. מסקנה: אין בהכרח קשר בין המין הדקדוקי של המילה ובין הסיומת שלה. סיומת ים לא תמיד מידע שזה זכר, וסיומת אות לא בהכרח שמדובר במין דקדוקי נקבה.